הרבה אנשים נפתעים שונים, מנהגים ישנים עם 1000 הרגלים, נופלים לתהום של מאבקים. מה קרה לנו פתאום? אולי זו בעצם רק התקופה, אולי חסרה כאן תפילה טובה. כל עוד מדברים באותה שפה, עוד יאיר הללויות. אבל הגיע הזמן, הגיע הזמן, אבל הגיע הזמן לאהוב. יבוא היום ולא יהיה שום פחד, שבט אחים גם יחד, את החי האנוכי מבקש. יבוא היום ויגמר הלחץ, והלב ייפתח